היום נראה על המיסים שהטילו הממשלה המקומית של רומי על תושבי טבריה, ומה קרה בין רבי יהודה הנוסי לבין אותם המאה ארצות בעיר טבריה. כששיור יהיה לילוי נשמס ובימוירי רב שלוימה בן רב יוינה הרייני כפורס משקובי. ספר את הגמורה כעוד במסכס בו בבשרה דף חס עמוד א', אנחנו נמצאים ככה לקראת סוף העמוד. כעוד מכלילה דשדו הטבריה, היה מס שהטילו אנשי ממשלת רומי על אנשי העיר טבריה. עושו לקמי דרבי, בעצם רבי אמר לכל התלמידי חכמים בטבריה, אתם פטורים לשלם. אנחנו עם כסף ישנו עמי הארצות, לא אנחנו. אנחנו תלמידי החכמים לא נשלם. איך אומרים? מיסים, היום אנחנו גם נמצאים בעידן העלאות המיסים, 17% עלה ל-18%. בוא נראה מה קורה. למה תלמידי החכמים אומרים, אנחנו לא רוצים לשלם? זה מה שרבי יהודה אומר. עושו קמי דרבי, באו עמי הארץ של התקופה ההיא. עמי הארץ, נראה לי שזה, הם היו שומרי תורה ומצוות, זה לא כמו היום החילונים שבכלל לא שומרי תורה ומצוות, אבל הם היו לא, היו עמי הארצות, לא ידעו ללמוד. ואמרו לי, ליסו רבונון באדון, שהרבונון, החכמים, השתתפו איתנו בתשלום המיסים לממשלת רומא, אנחנו לא נשלם את זה לבד. אומר לאו, לוי, רבי, אומר לאותם עמי הארצות שהגיעו אליו כמשלחת, אנחנו לא נשלם. אומרו לי, עמי הארץ אומרים, אוקיי, אתה לא רוצה שאנחנו, אתה לא רוצה להשתתף איתנו? אתם תלמידי החכמים? ארוכינן! או, פתאום אנחנו שומעים משפט מעניין, ארוכינן. מה זה ארוכינן? אריקים, מלשון אריקים. אנחנו נערוק מהעיר טבריה, נברח מהעיר טבריה, לא נשתתף איתכם במיסים, אז הכל ייפול עליכם. אומר לו, אומר רבי, לאותם משלחת עמי הארצות שמתחילים לאיים עליו, ארויקו, כמו שאומרים, גי, תלכו מכאן, תרקו, אל תאימו, תבצעו, כמו שאומרים. מספר את הגמורה, אורקו פלגיון, חצי מעמי הארצות, ארקו. טוב, המלך שמע שחצי מעמי הארצות פרשו, הוא כנראה הטיל איזה סכום מסוים. אז המלך מחל על חצי המס שהוא הטיל עליהם. טוב, הוא מחל על חצי מהסכום. עושו אנו פלגו כמה, הגיעו חצי מהעמי הארצות שנשארו בעיר שעוד הם טרם ברחו. אנו פלגי דרבי, אמרו לי, ליסבו רבונון באדון, אנחנו חברים, נפל עלינו עכשיו חצי מהמיסים, אנחנו מבינים שאנחנו צריכים לשלם. ליסבו רבונון באדון, תשתתפו איתנו. אתם ראיתם שאנחנו כבר רציניים באיומים שלנו. כבר חצי מאיתנו עזבו את העיר. אתם רוצים שגם אנחנו נעזוב את העיר? בואו תשתתפו איתנו במיסים. אתם תלמידי החכמים, תשלמו גם אתם מיסים. לא רק אנחנו עמי הארצות. אומר להם רבי, רבי יהודה הנשיא הגדול, אומר לאו, לוי, לא, אנחנו לא משלמים מיסים. אז אותם עמי הארצות מאיימים על רבי יהודה הנוסי, אומרים, אריקין, אנחנו נערוק כאן מהעיר טבריה, לא נשלם את המיסים. אומר להם רבי ארויקו, איך אומרים, כבר היו חצי הקודמים שאימו, תמשיכו, אל תאימו, תברחו מכאן. אורקו, כולם ברחו. מספר את הגמורה, פוש אהו קויבס, מכל עמי הארצות נשאר קובס אחד בעל מכבסה. שדיו הקויבס, ממשלת רומי הטילו את כל המיסים של עמי הארצות על אותו קובס, אתה תשלם עכשיו את הכל. או הקויבס, גם הקובס ברח, אמר, מה, הברוך נפל עליי כזה סיפור? מיסים של כל העיר עליי? ספר את הגמורה, פוקה קלילה. ברגע שרק התלמידי חכמים נשארו בעיר, ממשלת רומי ביטלו את המיסים. או מה רבי, רבי אומר,
ראיפם, אתם רואים שאין פורענות בו לאילם, כל הפורעניות שמגיעות לעולם וגם עלינו היהודים, אלו בשביל עם הארץ, בשביל אותם עמי הארץ שהם מביאים את הגזירות הרעות עלינו. אז בזכות, איך אומרים? בזכות תלמידי חכמים, אז אין בעיות, אבל שיש עמי הארץ והם יוצרים לצערינו הרב הרבה מאוד בעיות, ובכללם הגיע כל הגזירות מסים האלה. אז ברגע שהם עזבו את העיר וטבריה נשארה רק עם תלמידי חכמים, ממשלת רומא ביטלה את אותו מס שהיו צריכים לשלוח, ונשארו בטבריה רק תלמידי החכמים בלי אותם עמי הארצות שהם בעצם ערקו מהעיר טבריה.